היי לכולם, אני ג'ני מבלוג הכושר וואו ירבני, מה שלומכם? הווידאו הזה תשובת וידאו להרבה שאלות ששאלתם אותי במהלך השבוע לגבי שרירי החזה. איך להרים את החזה בלי שנצטרך ניתוח או הגדלת חזה, במיוחד למי שאחרי לידה, לבחורות צעירות שהשאילו הרבה משקל ומה שנשאר זה חזה קצת רפוס ואפילו אור קצת מדלדל. מה עושים במקרה כזה? ויש הרבה מה לעשות. בואו נתחיל להתאמן. בעזרת התרגיל שאני רוצה להראות לכם, אתם גם תרוויחו תוך כמה שבועות של האימון חזה הרבה יותר צעיר, מורם וסקסי, וגם זרועות חטובות ומדהימות. אז 2+1 שווה הרבה. בואו נתחיל להתאמן. מה שאנחנו נעשה בשביל התרגיל הזה, שהוא אגב מתאים לכל הרמות וגם למתחילים וגם למתקדמים, לכל מי שרוצה לחזק את החזה, להפוך אותו להרבה יותר יפה וסקסי, להשתמש בכדור. אם אין לכם כדור פילאטיס כמו שיש לי, יש לי גם כדור רגיל, שזה כדור סטנדרטי לגמרי, אתם רואים, הציורים, כדור של ילדים. ואם אין לכם כדור רגיל, תיקחו כרית. ואם אין לכם כרית, תשתמשו בזרועות, אני אראה לכם איך אפשר לעשות את כל הווריאציות לכל הציוד שיש לכם או אין לכם ברשותכם. אוקיי. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעמוד בעמידה ברוחב הכתפיים, טיפה נכופף את הברכיים, נאסוף את הישבן כדי לשמור על הגוף שלנו בלי תזוזה. אוקיי? עכשיו אנחנו נחזיק את הכדור בידיים, כאשר אנחנו ניקח ונסרור את הכתפיים שלנו, כדי שגב יהיה זקוף, וחזה מקסימום פתוח, בטן אסופה, אוקיי? אז קודם כל אנחנו שומרים על יציבה נכונה לפני שאנחנו ניגשים בכל תרגיל, אוקיי? אז יש לנו יציבה נכונה, כתפיים שלנו אחורה ומטה, מוכנים. אנחנו מתחילים ללחוץ על הכדור עם הזרועות, תעבדו ממש מתחילת הכתף, מתחילת הזרוע, ותנסו לקרב את המרפק להצלעות, בנשיפה, בטן אסופה. אחד, אני עושה איתכם את כל החזרות, אז בואו נעשה את זה ביחד. אחד, עם נשיפה. שתיים, אנחנו לוחצים על הכדור חזק. שלוש, דמיינו שיש לכם כנפיים שאתם מקרבים פשוט להצלעות. כנפיים זה הזרוע. ארבע, חמש זה לחיצות כאלה. חמש, שש, לחיצות חזקות. שבע, ממש תתאמצו ללחוץ. שמונה, תשע, עשר, ועוד חמש. אחד, לחיצות ארוכות, רצופות, שבטן אסופה. תשמרו גם הרגליים שלכם כפופות ואסופות בישבן. ארבע, וחמש. ועכשיו לחיצות קטנות ויותר רצופות. אחד, שתיים, שלוש. מהירות פי שתיים. חמש, שש, גם חמש זה חזרות. שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. עכשיו 15 שניות, לחיצה אחת רציפה סטטית, לא משחררים, רק נושמים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, וואו, זה כבר מתחיל לשרוף. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, בטן בפנים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. ועכשיו אנחנו מעלים את זה למעלה, וכנ"ל. תנסו. תחשבו שזו התנועה, זו התנועה, כאילו אנחנו מקרבים את הידיים למעלה, אוקיי, ולוחצים. אחד, שתיים, ממש תשתמשו בכל הזרוע מהכתף עד לאמה. חמש, שש, עדיין תשמרו על גב זקוף, תראו איך זה נראה מהצד. שמונה, יש לחיצה אחת גדולה ברצפה, עשר, ועוד חמש, אחד, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. ועכשיו לחיצות מהירות, אחד, שתיים, שלוש, מהירות וקצרות, שבע, שמונה, תשע, עשר, ועוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ואחד, וחמש עשרה שניות סטטי, בטן אסופה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, ועוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ואחד. ועכשיו אני מורידה את הכדור למטה, שזו התנועה,
זו התנועה. אחד, שתיים, לחיצות טובות ורציפות וארוכות וחזקות. חמש, עם נשיפה, בטן אסופה. שש, שבע, שמונה, אני כבר ממש מרגישה את הזרועות שלי, כמעט כואבות. תשע, עשר, ועוד חמש. חזק ורציף. בטן אסופה, תוציא נשיפה. ארבע וחמש, ועכשיו לחיצות קצרות וחזקות. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר ועוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים ואחד. ועכשיו סטטי, ללחוץ, פשוט ללחוץ, שיעורי את הבטן בפנים ותנשיפו. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר ועוד קצת, אחד, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. וואו, יפה. וואו, אני מרגישה את הזרועות שלי ממש, ממש הידוק. כל הזרועות. עכשיו נעשה מתיחה. נפתח את הכתפיים לאחור, ניקח את האגן קדימה, נסתכל טיפה למעלה. נשימה, ונמשוך את הכתפיים אחורה ומטה, נבעת את החזה קדימה. יפה, אוקיי. וכמובן שאפשר לעשות את זה עם כדור רגיל שיש ברשותכם. כדורגל, כדור ילדים. אותו דבר, ואם אין לכם ציוד, פשוט אתם יכולים לדמיין שיש לכם כדור ולעשות את זה ככה בצורה כזו. כאילו יש לכם התנגדות דמיונית. או לעשות זרועות, ללחוץ כף היד לתוך כף היד, הכל עובד. תחזרו על כל הסיבוב הזה עוד פעם אחת או פעמיים. תתחילו בפעם אחת ועם כל אימון שלכם תתחילו להוסיף עוד סבב אחד עד שתצליחו להשלים שלושה. אני מאוד שמחה לענות על השאלות שאתם שולחים, אני ממש מרגישה כיף לדעת שאני עוזרת לכם להשתפר ולהתחתב ולהרגיש הרבה יותר טוב עם עצמכם. אז אני אוהבת אתכם, תמשיכו לשאול את השאלות, תיכנסו לעמוד הפייסבוק שלי, וואו יור בדי, תעשו הרשמה, תעשו לייק ואז נוכל להיות בקשר הרבה יותר, תוכלו להתעדכן בכל האימונים החדשים שאני מעלה, כל הטיפים בתזונה, מתכונים חדשים, בריאים. אז נתראה שם, תעשו לי לייק וביי, נתראה בסרטון הבא.